סימן ריש חוף A, סעיף A. השולחן אורך ממשיך לעסוק בעניין של ברכת שהחיינו, ובסעיף A עוסק השולחן אורך, אדם ברך שהחיינו על ענבים. ענבים זה פרי שבא מזמן לזמן, הוא רואה ענבים חדשים של העונה החדשה, בירך עליהם שהחיינו. אחר כך, כאשר מביאים לו יין מהענבים החדשים, האם הוא צריך לברך על היין שנעשה מהענבים החדשים פעם נוספת שהחיינו, או לא? או שבשחיינו שברך על הענבים, הוא פתר גם את הענבים וגם את היין שיוצא מהם. למדנו בשיעור הקודם, שעל שני מיני פירות, אף על פי שהם מין אחד, שמם אחד, מברכים עליהם פעמיים שהחיינו. דהיינו, שני מיני אגוזים, שני מיני אגסים, שני מיני שזיפים, שני מיני תאינים, אחד לבן, אחד שחור, שני מיני אגוזים, אחד טעם כזה, השני טעם כזה, אף על פי שהשם שלהם הוא אחד, לשניהם קוראים אגוזים. מכיוון שהטעם שלהם חלוק, על כל סוג של אגוז מברכים שהחיינו פעם נוספת. מה קורה לגבי יין? כאשר הוא ברך על הענבים שהחיינו, הוא חוזר ומברך על היין פעם נוספת שהחיינו או לא? שולחן אורך פוסק, נקרא, אם ברך שהחיינו לענבים, כשישתה יין חדש, אינו חוזר ומברך. המשנה ברורה מסביר שכאשר אדם מברך שהחיינו על הענבים, הוא כולל. הברכה כוללת גם את הענב עצמו וגם את היין שיוצא מהענב. הוא ברך על הענב שהחיינו. מה יש בענב? בענב יש את הפרי ואת היין שיוצא ממנו. בכל זאת, כך ידעת השולחן ערוך. אבל יש מי שחולק. המשנה ברורה מביא שיש מי שחולק וסובר. שכאשר מגיע היין, היין שיצא מהענבים החדשים, אז הוא צריך לברך על היין פעם נוספת שהחיינו. אז לכן אומר המשנה ברורה, במקרה כזה טוב שיפתור את ברכת שהחיינו בדבר אחר, בפרי חדש, בלבוש חדש, יברך עליו שהחיינו, שהחיינו מוסכם, שאין בזה מחלוקת, ויפתור בזה את הענבים. המשנה ברורה מוסיף כאן פרט נוסף, שזה הכל כאשר יין הוא יין חדש. כאשר היין הוא יין חדש, אז יש נידון האם לברך על היין שהחיינו, או שהיין החדש נפטר בברכת שהחיינו שברך על הענבים. אבל אם לא מדובר ביין חדש, ביין שהוא תירוש, אלא ביין שהתיישן כבר, שלא רואים הבדל בין היין הזה לבין יין אחר, באופן כזה שהיין הוא לא יין חדש שלא ניכר עליו את ההתחדשות של העונה החדשה, אז אין טעם לברך עליו שהחיינו בכל מקרה. בכל מקרה, אומר המשנה ברורה. כיוון שלא ניכר עליו ההתחדשות, ההתחדשות לא ניכרת בו. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ווב. אומר השולחן ערוך, פרי שאינו מתחדש משנה לשנה. מי הוא אותו הפרי שאינו מתחדש משנה לשנה? משנה ברורה מביא דוגמה אתרוג. אתרוג כל השנה הוא דר באילן. אין התחדשות בעונה מסוימת. אפילו יש ימים רבים שלא אכל ממנו, אינו מברך עליו שהחיינו. כדי לברך שהחיינו, צריך שהפרי יהיה פרי כזה שמתחדש משנה לשנה. פרי שמתחדש בית פעמים בשנה, בית פעמים בשנה הוא מתחדש. מברכים עליו שהחיינו שני פעמים. אבל שאין לו זמן קבוע לגידולו, אין מברכים עליו. אין מברכים עליו. המשנה ברורה מביא כאן שכל מיני מאכלים שלא מתחדשים משנה לשנה, אף על פי שאותו יהודי לא טעם מאותם מאכלים מעולם. בשר, דגים, יש סוג דג מסוים שהוא אף פעם לא אכל ממנו. יש סוג עוף מסוים שהוא אף פעם לא טעם ממנו. פעם ראשונה שהוא אוכל מאותו עוף, מאותו דג, לא יברך שהחיינו, כי זה לא מתחדש מזמן לזמן. המשנה ברורה מביא כאן נידון מה הדין לגבי סוגי בשמים שמתחדשים. האם על בשמים מברכים שהחיינו או לא? מה הדין? יש כאלה שאומרים שעל טלאים שמתחדשים מזמן לזמן יברכו שהחיינו, כי יש פה התחדשות מסוימת, אבל המשנה ברורה מביא שמנהג העולם לא לברך על זה שהחיינו. לכן, אין מברכים שהחיינו על ירק חדש דעומד כל השנה בקרקע. על ירק לא מברכים שהחיינו.
והטעם שהרמון נותן לזה, כיוון שהוא עומד כל השנה בקרקע. המשנה מביא כאן טעמים נוספים, למה על ירק לא יברכו שהחיינו, המשנה מביא כאן או משום שהירק מביא המשנה ברורה. לכן לא יברכו עליו שחיינו, כי יש כאלה ירקות שעומדים כל השנה. שכל השנה הם לא מתחדשים מזמן לזמן. אז לכן משום אותם ירקות שלא מתחדשים מזמן לזמן ומצויים כל השנה, תקנו חז"ל ואמרו שגם על ירקות אחרים שכן מתחדשים משנה לשנה, גם עליהם לא יברכו שחיינו, שם האנשים לא ידעו להבדיל בין הירק שמתחדש משנה לשנה שצריך לברך עליו, לבין הירק שלא מתחדש משנה לשנה שלא צריך לברך עליו. לכן גזרו ואמרו שעל שום ירק לא מברכים ברכת שחיינו. או משום טעם נוסף, כיוון שהירק עומד כל השנה, יש ירקות שעומדים כל השנה בקרקע, אז לכן לא יברכו שחיינו על שום ירק. וטעם נוסף, מביא המשנה ברורה, לכן לא יברך על ירק שחיינו, כיוון שלא ניכר בירקות בין אם זה ירק חדש בין אם זה ירק ישן. אז לכן, מכיוון שלא ניכר בהם אם הם ישנים או חדשים, לכן לא יברכו על שום ירק ברכת שהחיינו. נמשיך לסעיף זין. אינו מברך שהחיינו על הבוסר, אלא כשהבשילו האשקלות ענבים, וכן לכל פרי אחר גומרו. רק כאשר הפרי נגמר, אומר המשנה ברורה, והוא טוב למאכל, אז מברכים עליו שהחיינו. אבל כל עוד שהפרי לא נגמר ולא טוב עדיין למאכל, אז אין מקום לברכת שהחיינו עליו.